מאזינים עיקרים, שלום וברכה. אנחנו כעת נראה בסייעתא דשמיא את דף י"ג ממסכת בבא קמא, הדף היומי, פרק ארבעה אבות. לאחר שלמדנו לעיל את מחלוקת רבי יוסי הגלילי והחכמים, האם קודשים קלים הם בגדר ממון בעלים? כלומר, כשאדם לוקח קורבן, לוקח כבש ומקדיש אותו לקורבן שלמים. נשאלת השאלה, האם הכבש הזה שכעת חלה עליו קדושת שלמים, דינו כממונו הפרטי או דינו כקורבן? אומרת הביתה גופה, מביא הגמרא את, את הברייתה שבה רבי יוסי הגלילי אומר את דינו. נאמר בפסוק לגבי שבועת הפיקדון, מעלה מעל בה השם וכיחש בה עמיתו. ואת הברייתה שם הפסוק בא לרבות קודשים קלים שהן ממונו, כלומר ראובן הפקיד את ממונו את קורבן השלמים שלו אצל שמעון. ושמעון גזל, גנב ונשבע לשקר. באופן כזה נחשב הדבר ששמעון גנב מראובן ולא גנב מההקדש כי מדובר כאן בקורבן שלמים וקורבן שלמים הוא ממונו הפרטי של ראובן כך סבור דברי רבי יוסי הגלילי. בן עזאי מבאר את דברי רבי יוסי הגלילי ואומר לרבות את השלמים. אבי יוסי בן דסטאי אומר לא אמר בן עזאי אלא דווקא לגבי קורבן בכור רק קורבן בכור דינו כממון בעלים מה שאין כן קורבן שלמים יוצא שנחלקו בן עזאי אבי יוסי בן דוסטאי, מהי שיטתו של רבי יוסי הגלילי? האם רבי יוסי הגלילי סבור שכל קודשים הקלים מוגדרים כממון בעלים? או כפי שאומר רבי יוסי בן דוסטאי, רק קורבן בכור באימה טהורה, רק לגביו נאמר שהוא בגדר ממון בעלים. אומרת הגמרא הממם בן עזאי אומר לרבות את השלמים למיעוט אימה. מה התורה כאן באה למעט אי, לאמה למיעוטי בכור שבכור אינו מוגדר כממון בעלים? לא ייתכן לומר לא כן. חשת עכשיו אומה שלמים שהם חמורים יותר. שהרי שלמים טעונים שמיכה וטעונים נסחים וטעונים תנופת חזה ושוק. בכל אופן אתה אומר ששלמים הם בגדר ממון בעלים. אם כן בכור שאין בו את כל החומרות הללו, מבעיה בוודאי שהוא בגדר ממון בעלים. אלא אמר רבי יוחנן למיעוט המעשר בהמה. וכאן מצינו שמעשר בהמה הוא קודשים קלים אבל הוא לא ממון בעלים. וכי דתניא ראינו חומרה לגבי מעשר בהמה, שהרי אומרת התורה לגבי בכור, נאמר לא תפדה, כלומר אסור לפדוד אותו ולהוציא אותו לחולין. והוא נמכר, תם חי, ואם נפל בו מום, אם הוא בעל מום, הוא נמכר חי ושחוט. אבל מעשר בהמה, התורה כל כך מחמירה בה, שאמרה בה התורה לא ייגאל, ואינו נמכר לא חי ולא שחוט, לא תם ולא בעל מום. וכאן בן עזאי בא לחדש, שמכיוון שמעשר בהמה הוא חמור יותר מכל הקודשים קלים, לכן לגבי מעשר בהמה לא נאמר הדין שהוא ממון בעלים. רבינה מצנלה למד את כל מהלך הסוגיה הזאת על הסיפה של הברייתא. אבי יוסי בן דוסטאי אומר לו, לא אמר בן עזאי, אלא בבכור בלבד, שרק בכור הוא בגדר קודשים קלים. שואלת הגמרא למהותא מאי, אי למה למהותא שלמים? השתאומם בכור שהוא קדוש מרחם, כלומר הבכור נולד כשהוא קדוש, וזהו חומרתו. בכל אופן הוא בגדר ממון של הבעלים, שלמים שצריך להקדישם, ואם לא הם נותרים בגדר חולין מבעיה, קל וחומר שהם עמונו. אלא אמר רבי יוחנן ברבי יוסי בן דוסטי למעט מעשר בהמה שמעשר בהמה חמורה מהבכור ולכן מעשר בהמה לא אומרים בה שיממון בעלים. כי דתניה היכן מצינו שמעשר בהמה חמור יותר מבכור שהרי לגבי בכור נאמר לא תפדה ובכל זאת הוא נמכר תם חי ובעלמום חי ושחוט. ואילו לגבי מעשר בהמה נאמר לא יגאל ואינו נמכר לא חי ולא שחוט לא תם ולא בעלמום. מכיוון שלמדנו כאן שמעשר בהמה חמור יותר מאשר בכור בוודאי שזהו כוונת רבי יוסי שהוא סבור שמעשר בהמה הוא לא בגדר ממון בעלים. ה, בבחור בלבד כאמר? שואלת הגמרא. אז מה אתה רוצה לומר? שאבי יוסי בן דוסטאי סבור שכל סוגי הקודשים קלים למעט מעשר בהמה דינם כממון בעלים? הרי אבי יוסי בן דוסטאי שהוא חלק על בן עזאי הוא אמר בבחור בלבד כאמר. יוצא שאבו יוסי בן דוסטאי סובר שרק בכור בגדר ממון בעלים אבל שלמים ומעשר במה וכל סוגי הקודשים הקלים האחרים הם אינם בגדר ממון בעלים והגמרא כאן נשארת בקושייה על שיטת רבינה. כעת הגמרא מבארת את המשך דברי המשנה. ראינו בהמשך המשנה שחייבים על היזק של נכסים שאין בהם מעילה. למעלה למדנו שהכוונה על נכסים שהם קדושים אבל אין בהם דין מעילה, והאמנו את המשנה כדעתו של רבי יוסי הגלילי, שסובר שקודשים קלים הם בגדר ממון בעלים, ואין בהם דין של מעילה, ועל זה המשנה עוסקת ומדברת. רב אמר בירור אחר, מהי נכסים שאין בהם מעילה? בדברי המשנה הכוונה נכסים שאין בהם דין מעילה בכלל, ומה עניינו? על איזה נכסים המשנה מדברת? נכסים של הדיוט. שואלת הגמרא אם המשנה מדברת על נכסים של הדיוט ולית נדהדיות היה לו למשנה לכתוב שכששור של הדיוט נוגח שור של הדיוט רק אז הוא חייב לשלם ומכוח קושייה זו שהגמרא לא שנתה הדיוט אלא השתמשה בניסוח הלא ברור של נכסים שאין בהם מעילה הגמרא כאן נשארת בקושייה על ביורו של רבא ממשיכה הגמרא לעסוק כעת בבהמת שלמים שהזיקה אחרים עד עכשיו למדנו מה הדין בהמה של הדיוט שהזיקה בהמה של קודשים קלים. אבל מה יהיה הדין עם בהמה של קודשים שהזיקה בהמה של אדיוט? אמר רבי אמא שלמים שהזיקו גובה מבשרן ואינו גובה מהימוריהן. כלומר, לוקחים את אותו קורבן שלמים, מקריבים אותו, שוחטים אותו בבית המקדש לקורבן שלמים, ומהבשר שלו לוקחים אחוז על הנזק שהוא עשה. אבל לא לוקחים מההימורים כי ההימורים אמורים להיות מוכתרים. שאלת הגמרא, פשיטא פשוט שלא לוקחים מההימורים בכדי לפצות את הניזק, והלא הימורים לגבוה סל, כי הרי הם עולים להכתרה על גבי המזבח, וכיצד ניתן לגבות מהם, אלא לא צריכה באה המשנה לחדש, לגובה מבשרן כנגד הימורים, כלומר, מה יהיה עדין אם הוא רוצה לגבות מהבשר גם כנגד החלק של ההימורים? האם את זה הוא יכול או לא, ובאה המשנה לחדש שהוא לא יכול. שואלת הגמרא, הרי ישנה מחלוקת בין רבי נתן לבין חכמים מה הדין שור שדחף שור אחר לתוך הבור והשור מת או הוזק. רבי נתן סובר שאם השור שדחף את השור היה שור מועד, הרי שכל אחד משלם חצי מהנזק. בעל השור המועד משלם חצי נזק, ואילו בעל הבור משלם את חצי הנזק השני. זהו דווקא אם השור היה מועד, אבל אם השור היה בגדר שורתם, הוא משלם רבע מהנזק ובעל הבור משלם שלושה חלקים. כך סבור רבי נתן. חכמים לעומת זאת צוברים שבעל הבור פטור והשור הדוחף הוא זה שמשלם. אם הוא שור מועד, משלם נזק שלם, ואם הוא שור תא, משלם חצי נזק. אם כן, שואלת הגמרא אליבא דמן, לפי מי אמר רבי אבא את אהוקימתא את הדין שלו? היא אליבא דרבנן פשיטא פשוט שהוא לא יכול לגבות מהבשר כנגד חלק מההימורים המוקטר. דאמרש הרי חכמים סבורים לגבי שניים שהזיקו בעל השור ובעל הבור, כי ליקה להשתלום ממאי לא משתלמה מאי, כלומר, גם כשאי אפשר לגבות מבעל הבור, הרי לא גובים מבעל השור יותר. ויהיה ויאליבא דרבינתן לפי שיטת רבינתן אמר כי ליקה להשתלום ממאי משתלם מאי לפי שיטת רבינתן אכן, כשאי אפשר לגבות מאחד גובים מהשני, ואם כן מדוע לא נוכל לגבות מהבשר כנגד ההימורים? מתרצת הגמרא היא בהייתמר רבי נתן ובהייתמר הרבנן ניתן להעמיד את משנתנו כמו שתי השיטות הללו. היא בהייתמר הרבנן, לפי שיטת חכמים, לא פשוט הדבר שלא ניתן לגבות מהבשר כנגד ההימורים והסיבה. מתי חכמים אומרים שאי אפשר לגבות ממזיק אחד בשביל לשלם את חלק חברו? הנימי לביטרי גופי, שם מדובר בשור שדחף שור לתוך בור. מדובר שם בשני מזיקים שונים, בעל השור ובעל הבור. באופן כזה חכמים אמרו שאי אפשר לגבות מאחד את החלק של חברו. אבל בחד גופה, כאן, כשמדובר ששור של שלמים הזיק, גם הבשר וגם ההימורים שניהם מצויים וקיימים בשור אחד, הייתי אומר, מצי אמר לה, הנזק יאמר לבעל השור, מי קוליך דבעינן משתלמנה, תשלם לי אבל העיקר תשלם לי, ואם אי אפשר לגבות מההימורים כי הם מוכתרים, תשלם מהבשר. ולכן בא רבי אבא לחדש <והדש> שאי אפשר, ואי בא איתם הרבי נתן. לפי שיטת רבי נתן, הייתי אומר, עתם הוא דווקא שם. הוא יכול לגבות הכל מבעל הבור, דאמר לבעל השור לבעל הבור, אנא תורי בבירה חשכחת, אני מצאתי את השור שלי, מת בבור שלך, תשלם הכל. מיידלת לי להשתלם ממיח, מה שאני לא יכול לש לקבל מבעל השור, כי זה שור טעם, משתלם למנח, תשלם לי אתה. אבל לך לגבי שלמים? ממה אמר וכי הוא יכול לומר, בשר אזיק, אימורין לא אזיק? הרי ודאי שגם הבשר איזיק. וגם ההימורים הזיק, ולכן הייתי אומר שהוא לא יוכל לגבות מהבשר את החלק של ההימורים, כמה שמלן שהוא כן יכול לעשות זאת לפי שיטת רבינתה. כעת לאחר שלמדנו מהעדין בהמה של שלמים שהזיקה, עוברת הגמרא לדון מהעדין בהמה של קורבן תודה שהזיקה בהמה של אדיוט. מכיוון שאדם שמביא קורבן תודה צריך להביא ביחד איתו 40 לחמים, דנה הגמרא מרבה תודה שהזיקה גובה מבשרה, כלומר גובים את הנזק מתוך הבשר של קורבן התודה, ואינו גובה מלחמה. אם הבשר לא מספיק, אולי יכול לגבות את תשלום הנזק מ-40 הלחמים שמביאים ביחד עם קורבן תודה. שואלת הגמרא לחם פשיטה פשוט שאי אפשר לגבות ממנו, הרי הלחם לא נגח, השור, הבהמה נגחה. עונה הגמרא סיפא הצטריכה לה. מכיוון שבסיפא כתוב ניזק אוכל בשר, הוא מתכפר מביא לחם. הניזק הוא זה שאוכל את הבשר, ואילו המתכפר בעל הקורבן הוא זה שצריך לשלם את ה לחמים. זה החידוש שאלת הגמרא ענמי פשיטה, גם הדבר הזה פשוט. מדוע הניזק הוא זה שיצטרך לשלם את הלחמים בעבור הקורבן? עונה הגמרא מעודתם, הייתי אומר כיוון דלחם הכשירא דזבחו. הרי ללא הלחם, הזבח פסול. לימה ליאמר המזיק לאותו לא ניזק? לא יעלה על הדעת שאת אכלת בשר ואנה הייתי לחם, מדוע אתה אוכל את הבשר ואני מביא לחם? אם אתה אוכל את הבשר, תביא אתה את הלחם. כמה שמנן ברבא לחדש דלחם חיובה דבעלימו, ולכן הניזק לא חייב לשלם את הלחם. ממשיכה הגמרא לבאר ראינו במשנה שמתי אדם חייב לשלם דווקא כשהוזקו נכסים שהן של בני ברית. למות אמה היא מבארת הגמרא היא למות העובד כוכבים הקטני ללקמן הרי משנה מפורשת לקמן בדף ל"ז שור של ישראל שנגח שור של גוי פטור עונה הגמרא תנא המשנה שלפנינו היא זאת שמביאה את הכותרת של העניין והדר המשניות של לקמן מבארות מפרטות ומפרשות. ממשיכה הגמרא לבאר ראינו במשנה שאדם חייב לשלם רק על נזק שהוא בגדר נכסים המיוחדים, שאלת הגמרא למיעוט תמאי, מה המילים נכסים המיוחדים באו למעט? עונה הגמרא המרבידא למיעוט איזה אומר שורך איזיק ואיזה אומר שורך איזיק. מה הדין אם שני שברים נגחו שור אחד? אנחנו לא יודעים איזה שור נגח. האם השור הראשון או השור השני? באופן כזה שניהם פטורים מלשלם. וזהו הנקרא נכסים המיוחדים. אם אתה לא יודע מי השור שנגח, אין אף אחד שחייב לשלם. שואלת הגמרא, גם דין זה נלמד לקמן, התני לקמן בדף ל"ה היו שניים רודפין אחר אחד, שני שברים שרדפו אחר שור אחד להזיקו, ואכן יש כאן שור אחד שנזק, אבל אין אנו יודעים איזה שור נגח. זה אומר שור חייזיק וזה אומר שור חייזיק, שניהם פטורים מדין המוציא מחברו עליו הראייה. אם כן, מה המשנה שלפנינו של בא לחדש אם זוהי משנה לקמן מפורשת? עונה הגמרא, התני ועד המפרש, המשנה שלפנינו של מביאה את הכותרת, נכסים המיוחדים, ואילו המשניות של מפרטות ומבערות. ביאור אחר מביאה הגמרא לדברי המשנה נכסים המיוחדים במתנית התנא, הבריתא מביירת שהמשנה אמרה נכסים המיוחדים למעט פרט לנכסי הפקר. שאלת הגמרא היחידה, מבאיזה מקרה מדובר? אילאימה דנגח תורת עידן לתורת ההפקר, אם מדובר ששור שלי, נגח שור של הפקר, מנתה ולה, מי תובע אותו מה ההפקר יתבע אותו לשלם בוודאי שלא. אלא בהכרח שמדובר דנגח תורת ההפקר, נגח שור של הפקר, לתורת עידן, לשור של אדם פרטי. שואלת הגמרא ליזין וליטי, מה הבעיה שייקח את כל השור של ההפקר ויעשה בו כרצונו, שהרי זה שור של ההפקר? הרי גם אם השור היה נוגח, הוא היה, הוא היה יכול לקחתו. אלא מדובר, עונה הגמרא, בשקדם וזכה בו אחר. כלומר, השור של ההפקר הזיק ונגח והמית את שורו של ראובן, וכעת בא אדם אחר, צד ג', וזכה באותו שור של ההפקר. באה המשנה לחדש שלא יכול הניזק לגבות מהשור של ההפקר, מדוע? כי השור של ההפקר כבר אינו בגדר ההפקר, כי כבר זכו בו. ביאור נוסף מביא הגמרא, הרבי נעמר, למיעוט הבא המשנה למעט נגח ואחר כך הקדיש, או נגח ואחר כך הפקיר. מה הדין אם ראובן שרון נגח את שורו של שמעון? לאחר ששורו של ראובן נגח את שורו של שמעון, הרי שראובן הקדיש את שורו, או הפקיר את שורו. באופן כזה הוא פטור מלשלם. טענה נמיחי מביא הגמרא הביתה שמסייעת, לכך אומרת הביתה יתר על כן אמר רבי יהודה, אפילו נגח! אם השור של ראובן נגח והמית אדם, ואחר כך הקדיש ראובן את שורו, או נגח, ואחר כך הפקיר, פטור ראובן מלשלם אפילו את הכופר, והשור פטור מדין סקילה, למרות שהשור הזה המית אדם. שנאמר אמרה התורה והוא עד בבעלה והמית איש, המשך הפסוק השור יסתכל וגם בעליו יומת, למדו חכמים מתי יש דין מיתה על השור, ודין כופר על הבעלים עד שתהא מיתה והעמדה בדין שווין כאחד. שואלת הגמרא, ובגמר הדין לא באינן, בא, לא צריך אז, שיהיה בבעלותו, והשור יסכל וגם בעליו יומת למדנו, שיש דין של בעלים גם כשהשור נסכל. בגמר דין הוא נכתיב, עונה הגמרא אליהם, את צריך לבאר את הבריתא כך? עד שתהא מיתה, העמדה בדין, וגמר דין שווין כאחד. ואם באמצע הבעלים הקדיש או הפקיר את השור, הרי שאין דין של כופר, ואין דין של סקילה לשור. ממשיכה הגמרא ומבארת ראינו במשנה. שבעל הנזק חייב לשלם חוץ מרשות המיוחדת למזיק. והסיבה היא מדוע דאמר ל"טורח ברשותי מאיבי" כלומר, אם נכנס השור של הניזק, השור של שמעון, לביתו לחצרו של ראובן היכן שנמצא השור של ראובן, והשור של ראובן נגח, המית או פצע או הזיק את שורו של שמעון, בוודאי שראובן לא חייב לשלם, כי אומר ראובן לשמעון, מה השור שלך עושה בחצר שלי. ממשיכה הגמרא לבאר ראינו במשנה ורשות הניזק והמזיק. אמר רב חיסדא, אמר רבימי, חצר השותפין חייב בעל השן ועל הרגל. למרות שלמדנו במשנה שאדם פטור על שן ורגל אם הם היו ברשות הרבים, וקל וחומר אם הם היו ברשות הניזק, דנה הגמרא, מה הדין אם יש חצר של שותפים ראובן ושמעון, ושם השור של ראובן הזיק לשמעון, כגון שבעט בכליו הנמצאים שם, או לחילופין שאכל את העגבניות שנמצאים שם. האם הוא חייב לשלם או לא? אומר אבימי שבחצר השותפין בעל השור חייב לשלם למרות שהשור היה ברשות שמותר לו להיות כי כשאמרה התורה וביהר בשדה האחר באה התורה למעט דווקא באופן כזה שהעגבניות או הכלים היו ברשות הרבים ואז השור הזיק אז בעל השור פתור. אולם אם בעל השור הזיק ברשות משותפת לראובן ולשמעון בעל השור חייב לשלם. ואחי כאמר כך כוונת המשנה חוץ מרשות המיוחדת למזיק דה פטור שאז הוא יהיה פטור. מדוע? כי מדובר כאן שהשור נכנס לרשות של המזיק, באופן כזה הוא פטור. אבל מה יהיה הדין ברשות הניזק והמזיק, כלומר רשות השוטפים, באופן כזה כשהזיק חו המזיק, הוא חייב לשלם. לעומת שיטה זו של רב חיסדה המערבי מי שסובר שבחצר השוטפים בעל השור חייב לשלם על שן ועל רגל, מביא הגמרא את דעתו של רבי אלעזר שחולק. ורבי אלעזר אמר פטור על השן ועל הרגל, ואחי, כי אמר כך כוונת המשנה. חוץ מרשות המיוחדת למז כלומר, אם השור נכנס לחצר של המזיק, בוודאי שהמזיק פטור מלשלם. וכנ"ל רשות הנזק והמזיק, גם שם הוא פטור מלשלם. ואומרת המשנה דין חדש, ושהזיק חב המזיק, כשהמזיק חייב לשלם באופן כזה לעיתויי קרן. באה המשנה לרבות חיוב של קרן, כלומר, ששור שהזיק על ידי נגיחה חייב לשלם. שאלת הגמרא, הנחה לשמואל. מילא לפי שיטת שמואל שסובר שהשור של המשנה זהו כולל רק רגל וכשאמרה המשנה מביא הכוונה שן באה המשנה בסיפא לרבות קרן שבעל הקרן משלם ממיתה אלא לרב דאמר רב שסובר שכשאמרה המשנה שור הכוונה כל מילי דשור כשאמרה המשנה שור התכוונה לקרן שן ורגל ומביא זה אדם אם כן לא ייתכן שחרב המזיק בא לרבות קרן שהרי במילה שור כבר הקרן כלולה אלא לעיתוי אימי מה המשנה באה לרבות כשאמר חווה מזיק, לעיתוי איחד איתנו רבנני באה לרבות מה שאומרת הברייתא. אומרת הברייתא כשהזיק חווה מזיק להביא שומר חינם והשואל, נושא שכר והסוחר שהזיקה בהמה ברשותן, שתם משלם חצי נזק, מועד משלם נזק שלם, נפרצה המחיצה בלילה באונס, או שפרצו הליסטין ויצא והזיקה פטור מלשלם, וכעת הגמרא מבארת באיזה מקרה שומר חינם שואל נושא שכר וסוחר חייבים לשלם. אמר מר מביאה הגמרא כעת את הברייתא ומבארת אותה. אמרה הברייתא כשהזיק חו המזיק, להביא שומר חינם והשואל נושא שכר והסוחר שהם חייבים לשלם. שאלת הגמרא היחידה מאיך מדובר? אי לימא דאז כתורה דמשאיל לתורה דשואל? אם השור של המשאיל נגח את שור השואל, מדוע הוא חייב לשלם? לימא ליומר המשאיל השואל אילו אז יקבעלמה, אם השור של העם מזיק ברחוב? בית לשילום מעט. אתה הרי היית חייב לשלם מדוע? כי הרי אתה כעת אמור לשמור על השור. חשתא דאז כי לתורה דדך עכשיו שהשור שלי הזיק את השור שלך באינה לשילום אני צריך לשלם הרי אתה פשטת בכך שלא שמעת על השור שלא יזיק. אלא בהכרח שמדובר דאז כי תורה דשואל לתורה דמשיל השור של השואל הזיק את השור של המשיל ואכן השואל חייב לשלם. דוחה הגמרא ואומרת למה לי יאמר לו אילו אית זק מעל עם השור שלה אני זוק ברחוב באיתי לשילום מכולי תורה היית צריך לשלם את כל השור והסיבה שהשואל חייב באונסין. חשתא דאז כי תורה עכשיו שהשור שלך הזיק את השור שלי רק פלגה נזקה או דמשלמת לי, אתה משלם לי רק חצי נזק ולא נזק שלם? אלא חוזרת הגמרא ומתרצת לעולם דאז כתורה דמשאיל לתורה דשואל, השור של המשאיל הזיק את שור של השואל. ומדוע המשאיל לא פטור? אך המעסקינן כאן מדובר שקיבל עליו שמירת גופו. מדובר שהשואל במפורש סיכם עם המשאיל שהוא חייב לשלם על הנזקים שהשור יעשה כדי שלא יוזק. ולא קיבל עליו שמירת נזקיו, הוא לא קיבל עליו לשלם אם השור יזיק את אחרים. ואם כן יוצא, שהחוב לשמור על השור שלא יזיק נותר על הבעלים. ולכן כשהוא הזיק את השור של השואל, בעל השור חייב לשלם לו חצי נזק עם הוא תם, ונזק שלם עם הוא מועד. שואלת הגמרא, יחי, מה סיפא מה אומרת הברייתא? בסיפא נפרצה המחיצה שהיכן שהיה נמצא השור בלילה באונס, או שפרצו הליסטים, שזה גם אונס, ויצתה והזיקה, השומר פטו מלשלם. שואלת הגמרא, מה השמרה, רק בלילה הוא יהיה פטור, אב היום יהיה חייב, ולפי שיטתך מדי הוא חייב, הלא קיבל עליו שמירת נזקיו. אלא מתרצת הגמרא צריך להוסיף ולומר, אחי כאמר, אם קיבל עליו אפילו את שמירת נזקיו ברישא, מדובר שהוא לא קיבל את שמירת נזקיו. בסיפא, כשהברית אומרת נפרצה בלילה, מדובר אם קיבל עליו שמירת נזקיו, באופן כזה הוא חייב לשלם. אבל אם המחיצה נפרצה באונס בלילה, או שפרצו הליסטים, ועצתה והזיקה פטור כי הוא היה אנוס, ואנוס רחמנה פטרה. עד כאן ראינו בסייעתא דשמיא הדף י"ג למסכת בבא קמא. אשמח לקבל הערות והערות ב-052-716-4226, היו שלום וכל טוב.